שלום, רציתי להראות לכם את צבי הים המדהימים והיפים, אבל זה מה שקורה להם כשהבני אדם הורגים אותם. תקי עד מהאילון, לא נעים? זה מה שקורה. זה אחד, זה בדרכי לטיול לניצנים. זה אחד. תכף נראה עוד מראה משביע. זה עוד אחד שמה. מראה לא מלבב. תכף נראה מה הנזק שגרם לו את זה. רואים פה את הצב, הים, והנזק האנושי שגרם לו את זה, וזה החוט הזה. החוט של חוט דייג. החוט דייג הרג אותו, כמו שאנחנו רואים פה. לא נעים? לא נעים. זה הצב היצור המהמם הזה. יצור מהמם. יצור מהמם. לא נעים. וראינו עוד אחד בדרך שלא הספקתי לצלם אותו. הוא נמצא כ-150 מטר מכאן, ולא הספקתי לצלם אותו. יצור מהמם שהבני אדם הרגו אותו. חבל. חבל. יצור מהמם.